משפחה, משרד הרווחה, מצד החטיפה, תחזירו את הילד למשפחה. את המבזק שלנו נסיים עם סיפור שמתקשר לרצח המזעזע של אלי גור את שני ילדיו ביום רביעי האחרון. בתקשורת אנחנו רואים לא מעט כתבות על כך שהכתובת לכאורה הייתה על הקיר, מפנים גם אצבע מאשימה כלפי משרד הרווחה, והעובדים הסוציאליים עומדים כרגע בחזית האש, מתחת לרדאר של המיינסטרים. האינטרנט מלא, פשוט מפוצץ בבלוגים נגד עובדים סוציאליים, הורים, אבות ואימהות שילדיהם נלקחו או שנפתחו להם תיקים במשרד הרווחה, מפרסמים שמות של עובדים סוציאליים, תמונות, סרטונים מאיימים. עובדים סוציאליים מספרים על פחד משתק מפני הצונמי הזה ששוטף את הרשת. דיברנו עם דוד גולן, עובד סוציאלי ודובר איגוד העובדים הסוציאליים. בוא תשמע. בעלי אתרים, מפרסמים אתרים, שתי משרד הרווחה, התעללות של משפט הרווחה, עם שמות של עובדים סוציאליים. העובדים הסוציאליים פשוט חיים תחת טרור, והגיע למצב שעובדים סוציאליים אוסרים על הילדים שלהם להשתמש ולהיכנס לפייסבוק, כי הם פחות עובדים אחריהם. כן, תראה, גורמים במשרד הרווחה טוענים שיש כאן פשוט הסתה פרועה נגד עובדים סוציאליים. הנה לדוגמה, האתר הבא שבו יש סרטון בשם האם היטלר היה עובד סוציאלי, ממש לא צחוק. באתר אפשר גם לראות שמות ילדים, דיונים מתוך בית המשפט, מסע נקמה שלם נגד שופטים שדנו בתיקים על משמורת ילדים. עכשיו נגיד שלום ליעקב בן יששכר, מנכ"ל התנועה לעתיד ילדינו. שלום יעקב. שלום רב. אתם יודעים שאתם עוברים על החוק בעצם? כל דבר שנעשה, נעשה בהתאם לחוק. הדברים נעשים על ידי גורמים שהם חוץ למדינת ישראל, שזה מה שמעניין אותם, שזה הצדק. והאנשים האלה שנמצאים בחו"ל לא כפופים לחוקי מדינת ישראל, מה לעשות? הם כפופים לכללים של מדינות אחרות. המערכת עצמה צריכה לדאוג לזה שהילדים לא יהיו חלק מכללי המשחק. המערכת פה בישראל דואגת חד משמעית, בניגוד למדינות נאורות כמו צרפת, כמו מדינות בארצות הברית, אין משמורת משותפת. בית המשפט בישראל בכוונה ובדלתיים סגורות, כשהאמת לא תצא לאור. תשמע, האתר הזה הוא נמצא בהתאם לכללים הנאורים. אז טוב כללים, אני פונה אליך כבן אדם, שאתה עושה משהו לא בסדר. אז אני מסביר לך, הילד הזה, כמו כל ילד אחר, שעולה לפייסבוק, צריך לדעת אם המערכת מונעת שהוא ידע את האמת. זה שבית המשפט מונע שהוא יראה את ההורים שלו, או את אבא שלו, את אמא שלו, וזה לא משנה עם מי. או פקידי הסעד שהם יום יום משקרים לבתי משפט ולא עושים את העבודה. אז מה אתה מצפה, שהילד לא ידע את האמת? זאת אומרת, זה כמו שהולכים במאה שערים, והדתיים שמים את הידיים ממש על העיניים, וכאילו לא רואים. אני